לכו נרננו לאדוני, נוריע לצור אישנו, נקדמו פונו בסודו, בזמירוס נוריע לו, כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר ביודו מחקר אורץ וסועף עושרים לו, אשר לו היום והוא עושרו, ויבש את יודו ויוצרו, בואו נשתחווה ונכרו, נברכו לפני אדוינו יוסינו, כי הוא אלוהינו ואנחנו מריסו וצון יודו. היום אם בכל עוש ישמעו, אל תקשו לבבכם כי אם ריבו, כיום מסו במדבור, אשר ניסו ניאבוסיכם, בחנו ניגמרו ופולי, ארבעים שונו, אוקות בדוב, אומר עם, טוב לבובם, ויהם לא ידעו דרוכוי, אשר נשבעתי ויפי, אם יבואו נל מנוחוסי, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל אורץ, שירו לאדוני ברוך הוא שמו, בשרו מיום ליום ישוע עושו. ישמחו השמיים וסוגל האורץ, ירם היום ומלואו, יעלוז סודי וכל אשר בו, עוז ירננו כל הציור. לפני אדוני כיבו, כיבו לשפוט אורץ, ישפוט תבל בצדק וימים באמונוסו. אדוני מולוך תוגל אורץ, ישמחו עם רבים, עונון ורופל סביבו, צדק ומשפוט מכון כיסו. אוהבי אדוני סינורו, שומר נפשו חסידו, מיד רשועים מצילם. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחו. שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלא עשה עשה. הושיע לו ימינו זרוע קודשו, הודיע אדוני ישוע עשה, לעיני הגויים גילות צדקו עשה. נהורו שמחה וחוף, יחד הורים מרננו, לפני אדוני כיבו לשפוט אורץ, ישפוט תבל בצדק, וימים במישורים. אדוני מלוך ירגזו עמים, יושב קרובים תנו תורץ, אדוני בציון גדול, ורומו על כל העמים. אדוני אלוהינו עתו הניסו, מל נושא איסו אלוהם, בנוי כמל עלי לא איסו. רואים אמו אדוני אלוהינו, וישתחבו להקודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד. אובו לאדוני בן אלים, אובו לאדוני כבוד ווז, אובו לאדוני כבוד שמו, שתחוו לאדוני בהדרס קודש, כל אדוני על המים אל הכבוד עירים, אדוני על מים,
על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהודו, כל אדוני שובר הרוזים, וישבר אדוני יסרזה לבונון, ויקידם כמו עגל לבונון, וסיריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב לבוס אש, כל אדוני יוכיל מדבור, יוכיל אדוני מדבר קודש, כל אדוני יחולל היולוס, ויחסו ויהורוס, ובכלו כולו מכבוד, כולו, כולו, כולו מכבוד. אדוני למבול יושב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יבורך את עמו בשלום.